הכירו את איתן. איתן הוא סטודנט טרי בטכנולוגיות למידה. הוא קיבל שיעורי בית במסגרת קורס גרפיקה ממוחשבת לרטש תמונה בתוכנת הפוטושופ ולהעלים ממנה כוכב. אבל איתן לא יודע לעבוד עם תוכנת הפוטושופ. הוא גם לא זוכר את מה שהמרצה הסבירה בשיעור, ועדיין לא מרגיש בנוח לצלצל לחברים ולבקש עזרה. הוא מנסה לאתר אתרים וסרטונים שיעזרו לו, אבל כל מה שהוא מוצא זה הסברים על כלים או תפריטים שלא השתמשו בהם בכיתה, ובגרסאות של פוטושופ שלא תואמות את מה שיש לו בבית. עכשיו איתן כבר ממש מתוסכל. איך הוא יכין את שיעורי הבית? איתן צריך פתרון שגם יאפשר לו לחזור על החומר שנלמד בשיעור, וגם יאפשר לו לתרגל כשהמרצה והחברים נמצאים בסביבה כדי לעזור. מה שאיתן צריך זו לומדת פוטושופ, המאפשרת למידה הפוכה. מהיום, איתן יוכל ללמוד את החומר הקשה בבית, בקצב שלו, ולתרגל את שיעורי הבית בסביבת הכיתה התומכת, יחד עם המרצה והחברים. הלמידה ההפוכה תגרום לאיתן לקחת חלק פעיל יותר בלמידה, וכתוצאה מכך לשמר טוב יותר את החומר הנלמד. למידה בסגנון זה תצריך ממנו חשיבה, התנסות ותרגול. הלומדה מותאמת לתכני קורס גרפיקה ממוחשבת בתלם שנה א', ומבוססת על ממשק דואלי המאפשר לבחור את אופן הלמידה ותחומי התוכן הרצויים, כלים או פעולות. בנוסף, על מנת להדגיש את ההקשרים השונים בין פעולות לכלים בתוכנת הפוטושופ, בכל לחיצה על כלי ידלקו הפעולות הרלוונטיות ולהפך, בכל לחיצה על פעולה ידלקו הכלים הרלוונטיים. הלומדה מכילה הסברים כתובים, סרטוני הדרכה מצולמים וכישורים נוספים על כלל הפעולות והכלים אשר הוזכרו בכיתה. וזמינה מכל מקום ובכל שעה. אז למה אתם מחכים? גשו ללומדה והתנסו בעצמכם!